שימו לב לעניין הבא, בתחילת החודש הבא יתקיים ביפו לראשונה פסטיבל התיאטרון הבינלאומי ג'אפה פסט, נאמר בוקר טוב למנשה נוי ולמנהל האומנותי של הפסטיבל נועם סמל. בוקר טוב. וכך בוקר זה טוב. נראה. נכון, כי... או שהמצלמה תתמקד ותצלם את כולם, אז לא יהיו טענות ל-80 להקות תיאטרון. טוב, נועם, מה זה ג'אפה פסט? זה ישראלי, זה בינלאומי? זה בינלאומי, זה יוזמה של תיאטרון גשר של לנה קרינדליין, המנכ"לית, הם קראו לי לסייע, אני מסייע, ופתחנו את יפו לתוך תגיד, גשר ואת גשר ליפו. תגיד, זה צריך שאלוהים יסייע בדבר הזה, כי אני כן. קראתי אתמול קצת, כן. אני לא חושבת שהיה דבר כזה, כזה גדול אי פעם שקשור לתיאטרון בארץ. אני עובר מהר, גלי, פסטיבל תיאטרון בינלאומי גדול רגע, מאוד. רגע, רגע, כן. יש פה לטביה, רוסיה, רוסיה, טורקיה, טורקיה, אוסטרליה, איטליה, אוסטרליה, סרביה, כל הודו. מיני מדינות, הודו, נכון. יש פה הפקות מקוריות ישראליות, מנשה פה נמצא כשחקן ראשי בהפקה מיתולוגית שהועלתה משנות ה-80 בתיאטרון חיפה, והפעם הפקה חדשה בערבית ובעברית של מחכים לגודו, של סמואל בקט, גדול המחזאים של המאה ה-20. סליחה, אין רגע, אנחנו לא נניח הזה. לך לפני שנדברת שגם אתה משחק. נכון. בהצגה. אני משחק טוב, לצידו, לא הוא משחק, לא, לא, זה פעם ראשונה. פעם ראשונה שיחקתי בהצגה שקוראים לה נפילים, עדיין, היא מוצגת פה ושם, זה אני ומנשה ועוד שחקן, ניר שאולוב, ואני משחק את בגין על הבופור. בסמדר יערון. בסמדר יערון, והוא נוגס בי במהלך כל השירות הזה על, על הבופור, שאני משחק שם את בגין עם משקפיים של בגין. יכול להיות שהוא נוגס בכלל כל מיני דברים בגין. אחרים שהוא שחק. הוא שדרן טלוויזיה, הוא יואב לימור, שנמצא על הבופור. אבל זה סיפור אחר. ספר לנו קצת על ההצגה הזאת. נפילים? אבל היא לא קשורה לפסטיבל. לא, על מחכים לגודו. על גודו, על גודו. מחכים לגודו. אבל מה יש לי להגיד אחרי שנועם? גם סייע וגם אמר. הוא קודם דיבר על עצמו, אתה דבר אתה על... דבר על התפקיד שלך. אז ההפקה היא בהשראת ההפקה המיתולוגית של 84 שבה שיחקו יוסף אבו ורדה ומקרם חורי ודורון טבורי ואילן טורן. להפקה הזאת אנחנו עושים אותה מחכים לגודו בעברית וערבית עם השחקנים רסן אשכר, מורד חסן ודורון טבורי הוא השחקן שהיה גם אז וגם עכשיו. עכשיו את מחכים לגודו זה המחזה בעיניי ולא רק בעיניי הגדול של המאה ה-20, סמואל בקט, מחזאי אירי שישב בפריז. לא, מספר ונכתב על... לפני... מה? ועדיין אקטואלי? אקטואלי מאוד, אקטואלי... זהו, שזה אחד מהמחזות, אחד מהמחזות שהם, כן, הם שומרים על נצחיותם של התכנים. וזאת ההצגה היחידה שאתה משחק? מה? או שיש פה עוד... לא, זו הפקה מיוחדת לפסטיבל שהוא משחק כן, את תפקיד משחק. האדון הישראלי, כאילו הפוצו זה נקרא. תגיד, איך זה, איך נכנסים לתוך הדבר הזה? כאילו, אתה יודע, כל פעם... נכנסים לאתר... איך יודעים מה לראות? נכנסים לאתר של גשר. אם אתה דובר, קודם כל השפות. הצגה היא קודם כל תחת... לא הצגה, הפסטיבל הוא תחת הסיסמה קיום במשותף של יהודים, מוסלמים, נוצרים והינדים. כי יש לנו שבוע תיאטרון הודו בתיאטרון הסמטה. לא אמרנו שכל האולמות של יפו נכללים בפסטיבל. נעל הגעת והסמטה ותיאטרון יפו שיש שם מחכים לגודו, ועוד הצגה מתיאטרון מאיסטנבול, הילד מאחורי העיניים שכתב... אבל אני רוצה לשאול באמת על ההצלחה של תיאטרון בכלל. שאלת, קודם כל, אחר כך, יוצאים מההצגה ואז שואלים, יש עוד משהו ברמה הזאת? אבל באמת, איך אפשר להסביר את ההצלחה של התיאטרון בארץ? כשדיברנו היום, התחלנו מזה שמת הפרינט, וישב פה ארקדי דוכין ואמר, מתו התקליטים, ויש משהו בקהל הישראלי שהוא מאוד אוהב תיאטרון. יש תיאטרון מצוין בארץ. אני יכול להגיד קודם כל שהוא שחקן מצוין, וזה כבוד גדול לפסטיבל שהוא משחק, אני לא אתן לו, הוא מתחמק. עכשיו הוא שחקן תיאטרון, והוא משחק בגודו, ואני כבר הייתי בחזרות וזה נפלא. יש צמא גדול לראות בחי, שזה קורה עכשיו, לא בקולנוע ולא בטלוויזיה, והכי הכי רוצים לראות את עצמם, אבל כשאתה מביא להם פסטיבל של מיטב ההצגות ממוסקבה, של מסכת הזהב למשל, או מליטה, או מסן פטרבורג, או מאיסטנבול, אתה פתאום מביא את כל העולם לפה, ליפו, אתה גם מטייל בשוק הפשפשים, גם יש אירועים של עיריית תל אביב, המשלמה ליפו, שעושים כל מיני הפעלות של ילדים. יש תיאטרון אלמינה, דרך אגב, תיאטרון של נורמן ניסה, שמשחק בערבית, במרכז מנדל, הוא יציג בחינם, בחוץ, לערבים ויהודים ביחד, הצגות ילדים, הצגות ליצנות. זה מתחיל בשלישי למאי, עד השניים ביוני, בעיקר בסופי שבוע. בעיקר בסופי שבוע. שווה מאוד מאוד מאוד. תודה רבה. ועושה דברים טובים. ומחמם את הלב, כן, שזה... ואנחנו לא מוחרמים, דרך אגב, ולא מוחרמים.
לא אין מחורמים. פה BDS ואין פה בתיק. לא, וגם התחלת להגיד בזה כולל שיש... כולל מטורקיה, תשימו לב. גם מדברים, מחברים. וזה כאילו... כולל גם כמובן אווירה ו... יפו. אירועים שיהיו, לא, גם אירועים שיהיו ברחוב, ברחובות יפו, תהלוכות, באירועי תרבות. כן, אז זה לא רק באולמות. שנדבר על, על המצב הערבי-ישראלי רק... רק דרך התיאטרון. רק דרך התיאטרון. ברור. טוב, אנחנו רוצים לראות הפסקה אחריה, תודה חברים, ואחריה יחד עם המדינה...